משגר בשלוש, שתיים, אחת. מהשביעי לאוקטובר אני מג'נגל בין העבודה לבין המילואים, וכל פעם שאני רואה את המטוסים שלנו בשמיים, הלב שלי מתמלא גאווה בזה שאנחנו שומרים על מדינת ישראל. כל יום אני בא לעבודה כבר יותר מ-20 שנה בידיעה שאנחנו מפתחים את המערכות הכי מתקדמות טכנולוגית. כתושב העוטף, השבעה באוקטובר זה ההוכחה לצורך הזה. יש פה כל כך הרבה עבודה מאחורי הקלעים, וברגע שיוצאים לשטח ורואים איך הכל מתחבר, המטוס ממריא וזה פשוט מרגש כל פעם מחדש. אני מעל 20 שנה בחברה, מרגיש סיפוק בכל יום ממה שאנחנו עושים, במיוחד בתקופה האחרונה, במיוחד שהחלק גדול מהמחלקה אצלנו היו במילואים ותרמו, ותורמים עדיין חלקם למדינה בתקופה המטורפת הזאת. דווקא בתקופה הזאת, הביחד של אירונאוטיקס בולט, אנשים מכל קצוות הקשת, מכל גווני החברה, מכל מיני יחידות בצבא, מגיעים, עובדים אחד עם השני בשיתוף פעולה, כתף לצד כתף, ונותנים ערך אמיתי למילה הזאת שנקראת ביחד ומביאים אותה לתוך יום עבודה. אני שייך למשפחת אירונאוטיקס כ-17 שנה, מתעסק בתחום הפיתוח. אנחנו עובדים לפי דרישות מאוד ספציפיות של הלקוחות. אנחנו מרגישים שאנחנו ממש בחזית הטכנולוגיה, ואני ממש גאה להיות חלק מקבוצת אירונאוטיקס שתורמת באופן ישיר לביטחון מדינת ישראל.